בוקר טוב, יום שישי, מסכת בבא מציע, אנחנו בדף ט' קצת באיחור. אנחנו עוסקים בשאלה של רכיבה. הגמרא מביאה ברייתא, אומרת שרכוב קונה, אומרת הגמרא מנהיג ברגליו, הגמרא מדברת על הבחנה בין רכוב בעיר לרכוב בשדה. הגמרא אומרת שאם זה, הגמרא מסייגת את זה, אם זה ברשות הרבים קונה, אם זה באדם מכובד קונה, אם זה אדם זול קונה, אם זאת אישה זה קונה. לכאורה, כל הקניין הזה מועיל מדין משיכה, ומשיכה ברשות הרבים לא קונה. וזו השאלה ששאל התוספות ריד, שאל המאירי. יש בדבר הזה כמה תשובות. אפשרות אחת, וכך ענה התוספות ריד, שמה שמשיכה לא קונה ברשות הרבים, זה דווקא במטלטלים. כי במטלטלים העניין הוא להראות שזה נכנס אליך. אז ממילא, אם משכת משהו לרשות הרבים, זה לא נכנס אליך. אבל בבעלי חיים, עיקר העניין זה לא שהיא תיכנס אליך, אלא עיקר העניין זה שהיא תלך מחמתך. ברגע שרואים שהיא עקרה יד ורגל מחמתו, די בזה כדי שיחשב משיכה. זו אפשרות, כדי שזה יחשב לרשותו. המאירי תירץ שיכול להיות שמשיכה שנעשית על ידי רכיבה היא יותר חזקה ממשיכה רגילה. באמת זה מאוד מעניין כי שולחן ערוך מצד אחד פוסק שמשיכה קונה בסמטה, ולעניין קניין רכוב, הוא פוסק שרכוב קונה ברשות הרבים. אז הקצות רבי קוויגר שואלים את הסתירה הזאת. מה הבעיה? הבעיה היא שאי אפשר לתרץ את התירוץ של התוספות ריד, שיש הבדל בין מטלטלים לבעלי חיים, מכיוון שהמחבר דיבר גם על בעלי חיים. אז באמת זו קושייה גדולה על הסתירה הזאת במחבר, ולכן נכון יותר לתרץ את הכיוון של המאירי. ובאמת הנתיבות כותב שרכוב זה צירוף של משיכה ומסירה, ומכיוון שמסירה קונה ברשות הרבים ומשיכה קונה רק בסמטה, ברכוב זה יקנה מכיוון ש... מכיוון שהוא גם אוסר. יש איזה וורד שאומרים בשם הרב שח, שאומנם זה קניין שהוא דומה למשיכה, אבל הוא באמת לא בגדרים של משיכה. לא ברור מאיפה להמציא זה ולמה זה ככה. סתם תופעה מעניינת היא שהגמרא אומרת שאישה קונה ברכיבה. איזה אישה קונה ברכיבה? יש כאלה שכתבו שדווקא אישה חשובה קונה ברכיבה, כי אישה רגילה לא תרכב על חמור. ויש כאלה שכתבו כל אישה. זה מאוד מעניין, בכלל איזה אנשים משתמשים בחמור? מפשט הגמרא משמע שאין בעיה להשתמש בחמור. לא לאישה, לא לאיש, וכולם רוכבים בחמור. אבל באמת, יש מקורות שבהם רואים... מה זה מקורות? כבר כאן רואים. שזה לא פשוט להשתמש בחמור, כי אתה רואה שבעיר בני אדם אולי לא הולכים עם החמור. אז יש כאלה שבאמת רצו לומר שבני אדם חשובים באמת, בעיר לא היו רוכבים על חמור, אלא היו רוכבים על סוס או על גמל, רק באמת בני אדם בינוניים היו עושים כן. אוקיי, בהמשך הגמרא... אומרת שחצר שאינה, חצר מהלכת היא לא קונה. עכשיו השאלה היא באמת למה חצר מהלכת אינה קונה. ניתן להציע כמה אפשרויות. אפשרות אחת היא שחצר קונה מדין יד, ויד לא מהלכת. אז גם במילה חצר לא תהלך, זו אפשרות אחת. מה זאת אומרת, היד לא מהלכת? היד כן מהלכת, אבל היד היא אף פעם לא מתרחקת. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה להגיד שהסיבה שחצר מהלכת לא קונה,
היא בגלל שהיא לא משתמרת. קשה לשמור על, על חצר, על חצר כזו, ולכן היא לא קונה, כך אומר המאירי, ככה פשוט שיטת הרמב"ן. שלום, שלום.